היי חברים, מה העניינים? אני פה בקניון, מה נשמע? זהו, קניתי ב-H&M, אני מטיילת, אני עולה במדרגות הנוסעות. מה נשמע? וואו, איזה יום היום? יום שלישי היום. מה העניינים חברים? אמרתי לכם שאני אחזור, אני עוד פעם חופרת, בטח. אני הולכת עכשיו לעשות לוג עם מישהי נחמדה שאני מכירה אותה. מה העניינים? מה נשמע? חברים, אני בקניון. מה נשמע? קניתי בזה, ב-H&M, עכשיו אני מטיילת, איזה כיף לי, נכון? ומה ככה, מה שלומכם? תשאירו לי לייק, אני פה. מה העניינים? תכף אני אבוא אליה, נראה מי רוצה לעשות איתי את הבלוג. גם אני. יש חברה שלי, קוראים לה ג'ולי, מה זה חמודה, ואני פה בקניון וכיף לי. קוראים לה ג'ולי, ג'ולי החברה שלי. מה ככה חברים? תעשו לי לייק, אני רוצה לראות מה יהיה. מה העניינים? מה שלומך? אני אחזור אליך אחר כך. טוב, אני הולכת פה בחנויות, אני בטר, ואני רואה, אני מסתכלת. מי רוצה לעשות איתי ולוג? בוא נראה, מי רוצה? מי רוצה להצטרף אליי? מי רוצה להצטרף אליי? אני לא אכפת לי. שיהיה לכם רק בריאות, ותרגישו טוב, ונתראה עוד. אני לא יודעת למה האינטרנט אצלי למטה לא פעיל. ושיהיה לכם רק בריאות, וביי לימור, ביי ביי, שיהיה לכם רק טוב, ביי, ביי ביי.